19 שנים אחר כך, הוא הגיע סוף סוף לרגע שבו יוכל לפגוש את הוריו הביולוגי. כך לפחות הוא חשב. הנה כתבתו של רועי כץ. כמה פעמים ביום אתה חושב מי הם הוריך? הרבה פעמים. זו לא רק הסקרנות שמקננת בו, זה גם ובעיקר הצורך הבסיסי של ילד לפגוש את הוריו. מעניין אותי לדעת למה הם זרקו אותי, למה מסרו אותי לאימוץ, כי מגיע לילד לראות את אמא שלו, את אבא שלו, מי שיצר אותו. הוא בן 18 ו7 חודשים. במשך חצי שנה הוא כבר מבקש לפתוח את תיק האימוץ שלו ולגלות סוף סוף מי הם הוריו. כשאתה מגיע לשירותי הרווחה, מה הם אומרים לך בעצם? הם לא נותנים לי. פעם אחת הלכתי אליהם והם לא הכניסו אותי בדלת. פעם שנייה הם קבעו אותי פגישה ואמרו שהם יצרו אותי קשר. לא יצרו אותי קשר. וזה כבר חודשים ככה. במשרד הרווחה משום מה מציבים קשיים. למה? זו בהחלט שאלה. כך מסבירה את העיכוב העובדת הסוציאלית. כל מי שבא לפתוח בתיק, ככה זה בעצם הוא מגיש בקשה. יש שניים, שלושה מפגשים שבמפגש האחרון בעצם מקבלים מידע. אין כמה מפגשתי, אני אבדוק מה הנהלים. אם זה אפשרי שתציין בתיק. לא. מהניסיון שלי בתיקי אימוץ, הרבה מאוד פעמים פוחדים מתביעות. כי מוציא אותו שלא כדין, אז יש לו את הזכות לתבוע את שירותי הרווחה. אחת הסיבות ההגיוניות לעיכוב בפתיחת תיק אימוץ היא כאשר לילד מאומץ יש אח או אחות מאומצים מאותה אימא שעוד לא מלאו להם 18. מכיוון שבתיק הזה כרוכים שני תיקי אימוץ, כשיש ילדה, אחות, צעירה ממנו, ברגע שפותחים את התיק שלו, פותחים גם את התיק שלה, וזה אומר שאנחנו, בעשותנו זאת, עוברים על החוק. על פי חוק האימוץ, לאחר שמשרד הרווחה ימסור לג' את פרטי משפחתו הביולוגית, הוא יוכל גם לפגוש אותם אם הם יסכימו לכך. ג' מתגייס לצבא בעוד 5 חודשים, מקווה שגם מי שהביאו אותו לעולם ילוו אותו ללשכת הגיוס. אני עוד מעט מתגייס, ואני אראה את כל האנשים, את כל המשפחות, את כל ההורים הביולוגיים של הילדים, ואני אתבאס שלא יהיה לי אמא ביולוגית. שתהיה אמא שלי ותחבק אותי. משרד הרווחה אומר בתגובה על זה שחלק מתהליך פתיחת תיק האימוץ ומסירת פרטים על ההורים הביולוגיים הוא הזמנת המאומץ לפגישות עם העובד הסוציאלי, כך היה גם במקרה זה. לפי מחקר חדש של אוניברסיטת קיימברידג'